שי, תגיד כמה מילים לאומה. כמה מילים לאומה. מה אנחנו עושים היום? לאן אנחנו מטפסים? קמבוס. היום, הר בנטל. שי, תגיד, הבנטל בידינו? הבנטל בידינו, הגולן בידינו. Thank you.
תם ונשלם, בן טל דרך עד נס, חזרה דרך מעלה גמלה וקורזים לכינוח. תכף נשמע סיכום של שי, נראה מה הוא מרגיש. שי, תן לנו כמה מילות סיכום. לא היה קל, לא היה כיף. חם ומגניב. בקזים.